מה שהוא שאל. כי זה מה שהוא שאל, רגע, אבל זה מה שאני מפרשת ממה שהוא שאל, זה בטוח שזה מה שהוא התכוון כשהוא שאל, או שהוא לא מתכוון לשאול משהו אחר, והוא רק ניסח את זה בצורה כזאת. זה דוגמה אפשרי ומחויב. עכשיו, בהתחלה כשהוא אמר את השלוש מילים הראשונות, רוצה לדעת מה זה לדעת, ישר קפץ לי הפירוש שלך, הוא שואל שאלה, מה זה לדעת? שאלה כללית כזאת. אבל אז שהוא המשיך לדבר, אמרתי, רגע, אז מה שאני הבנתי שזה מה שהוא שואל, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. אני הבנתי את זה בגלל צורת השאלה, אבל זה לא מחויב שזה מה שהוא התכוון, יכול להיות שהוא התכוון למשהו אחר. נתתי לך דוגמה, בזמן אמת, לבן אדם שאמר צורה, ובצורה את פירשת לכיוון אחד, והפירוש היה אפשרי ולא מחויב. אם היית מעמיקה יותר, היית רואה שהוא התכוון למשהו אחר. כן. שאלה, מה ההוכחה לכך שכל הרגשה, כל חוויה רגשית היא לא אמיתית? מה ההוכחה לכך? תשאל אותו, הוא אמר שזה לא אמיתי, אני לא אמרתי שזה לא אמיתי. מי אמר שזה לא אמיתי? הוא אמר, אז זה לא אמת. אז משהו אחר, אז אני אשאל משהו אחר. איך אני מוכיח? אתה לא יכול להוכיח כלום, כי גם כדי להוכיח, גם ההוכחה שלך תלויה בחוויה שלך. לא, אז אני אשאל על זה אחרת. איך אני שולה, איך אני יכול, אבל אני לא יכול לשלול חלקית. יש לך רק דרך אחת. תספר. היה אחד שאמר, אם ראיתם בפייסבוק, היה אחד שאמר, זה לא מחויב, לא, זה לא מחויב ולכן אני מטיל בזה ספק. אבל זה מטופש, כי עד שלא הטלת בזה ספק ב-100%, אתה לא יכול להיות בטוח שזה לא מחויב. אם כבר הבנת שזה לא מחויב, אתה לא צריך להטיל בזה ספק, אתה כבר בטוח שזה לא מחויב. רק אחרי שהטלת ספק, רק אז אתה יכול לדעת שזה לא מחויב. אבל פשוט תקשיב, עד שאתה לא תהיה אמיתי עם עצמך ב-100%, לא משנה איזה מחשבה תופיע לך, תהיה לך ספק אם היא נכונה או לא. עד שאתה לא תהיה אמיתי עם עצמך ב-100%, מה זה אמיתי? שאתה אומר, אני רוצה לדעת מה האמת, לא אכפת לי מה יצא לי מזה, לא אכפת לי אם זה טוב או רע, אני רוצה לדעת מה האמת. דוגמה. עד שאתה לא תהיה אמיתי עם עצמך ב-100%, זה סוג של כנות כזה, משהו, תחושה שלך מול עצמך. לא משנה מה יספרו לך, אתה תמיד תגיד, רגע, ואולי אני מרמת את עצמי, ואולי אני עובד על עצמי, ואולי התבלבלתי, ואולי... משהו שלך מול עצמך. טוב, הבנו... אני עדיין חושב שאני שואל משהו אחר. עכשיו, אחרי שהבנת את מה לא, אתה שאלת, תראה, בסוף כל השאלות הן אותו שאלה. אחרי שהבנת, אתה בהתחלה שאלת שאלה אחת. עכשיו אתה מנסה להבין, אבל מה המהות של הידיעה? מה גורם לי להרגיש שאני יודע? מה אתה רוצה? אתה רוצה לשאול את מה שהיא חשבה ששאלת? לא. מה אתה רוצה לשאול? זה כן הכיוון. אתה מנסה לשאול מה בסופו של דבר גורם לך להרגיש שדבר אחד יותר נכון מדבר אחר. זה כמו לשאול למה אתה רוצה את זה ולא רוצה את זה. זה כמו לשאול למה העולם קיים. זאת אותו שאלה. זה כמו לשאול, אז למה אני חושב שזה יותר אמת מזה? אני אחדד את הנקודה. נגיד, אני בחוויה שאני יודע משהו בזמן נתון. מה נגמר? תודה שאתה רואה שאתה יושב. נגיד. ולך תודה שאתה יושב פה, כי זה מה שהחושים שלך אומרים, כי זה כך, כי זה כך, ומי אמר שזה נכון? אבל השאלה היא אחרת. למה פתאום אני יודע את זה, ולפני דקה לא ידעתי את זה? למה פתאום אתה רוצה משהו ולפני רגע לא רצית? למה פתאום קורים דברים ולפני רגע הם לא קרו? זאת אותו שאלה. זאת השאלה, מאיפה זה בא? שמעת מה אמרתי? זה כמו לשאול למה העולם קיים, זה כמו לשאול למה העולם משתנה, זה כמו לשאול, זו אותו שאלה. אז או שתמצא תשובה כללית לשאלה למה דברים קורים, או שלא תמצא, אם לא תמצא תשובה כללית לשאלה הכללית למה דברים קורים, במה ראשונה. תלוי ההשתנות של הדברים? עד שאין סיבה ראשונה, בעצם אנחנו לא יודעים כלום, ב-100%. נכון, אתה רק יכול לעלות הרבה תיאוריות. כאילו, השאלה שלך היא מקרה פרטי של השאלה הכללית יותר למה דברים קורים. אפשר לנסות לענות על זה? תנסה. כי לי זה נראה בחוויה, שהיה איזה תהליך. ולמה התהליך הזה היה? דבר דחף דבר. ולמה, מה גרם להם לדחוף אחד את השני ודווקא לכיוון הזה ולא לכיוון אחר? אינרציה. אוקיי, אז התשובה היא למה אתה יודע? בגלל האינרציה. בסדר? כן, זה יכול להיות. למה יכול להיות? זאת התשובה. מצאנו את התשובה. תשובה, למה עכשיו אתה יודע ולפני כן לא הביגה? זה אינרציה. איך הוא יודע אם זאת אמת? בסדר, הוא מהר מאוד יבדוק. אם הוא אומר מי אמר, סימן שהוא לא בטוח שזה נכון. רק אפשרי, אז צריך להמשיך. אינרציה. מי יצר את האינרציה? למה אינרציה דווקא זה שמאלה ולא ימינה? זה לא בשאלה.
זאת השאלה. טוב, זה בגלל האימא של האגנציה. למה היא לא הייתה יכולה לזוז אחרת? כלומר, אם אני יכול, למה אני לא יכול לדעת, למה לא יכולתי לדעת לפני דקה? לא, אתה יכול לדעת, נגיד שאתה יכול לדעת לפני דקה. זה עדיין לא פותח את השאלה, אבל למה אני יודע שזה יהיה ככה ולא אחרת? יש פה שאלה כללית, למה דברים קורים? זו שאלה כללית. אין שאלה כזאת. אז סתם, בא לי להגיד הם קרו. והאמת היא, למה דברים קורים, זה גם לא השאלה הראשונה. איך הם קורים? השאלה מה המהות של הדברים שקורים. מה קורה פה לפני, למה זה קורה? בוא נשאל מה קורה. אם אתה נשאל מה קורה, אתה תראה שבעצם הכל נוצר מכלום, ואז אתה תראה שאין הבדל בין יש לאין, ואז לא תן לך שום שאלה. לא, יש גם שאלה הבאה. מה השאלה הבאה? איך זה שהם קוראים יש מהם? אז כבר דילגתי, ואז אתה אומר מה זה יש ומה זה אין, ואז אין הבדל בין יש להם, ואז נגמר המשחק. כי ההנחה שלנו כאילו שיש הבדל ביניהם. יש הבדל בין קורא ללא קורא בכלל. אם אין הבדל בין יש להם, גם אין דבר כזה קורא ללא קורא. אני שברתי. כאילו שהם... כאילו שהם... הפוכים. כן, מנוגדים, שונים. מנוגדים. אז ההבדל בין יודע לחושב זה בעצם רק בחר. זה משחק מילים. אוקיי. באותו מידה יכול להיות במקום תרבותי אחר, שהמילה חושב הייתה יותר חזקה מיודע. מי מחר יכול להחליף את השפה, להגיד שזוכר, זה יותר חזק מ... לא, אני מדבר על החוויה של הבן אדם, לא על ה... בחוויה זה רק חוויה, אתה רק מתאר את החוויה, אתה רק דרך לתאר חוויה. אבל בחוויה של מישהו שהוא מרגיש שהוא יודע שזה מחובר אצלו. הוא מרגיש שהוא יודע, או יודע שהוא מרגיש? או שהוא יודע שהוא מרגיש שהוא יודע, או שהוא מרגיש שהוא מרגיש שהוא יודע. זה מחובר לגמרי. מה הוא מרגיש שהוא יודע? זה הכל משחקי מילים, זה כמה אתה בטוח שזה נכון. משהו נפטר לו, משהו נפטר, הוא קיבל תשובה. לא, הוא חושב שהוא קיבל תשובה, יכול להיות שהוא נכנס לברוך יותר גדול והוא רק חושב שהוא קיבל תשובה. היה אחד שזרקו אותו מהכלא החוצה. אז הוא אומר, יצאתי החוצה, אמרו לו, לא, עכשיו פה תכף יבוא הזאבים. אמר, אבל הרגשתי שיצאתי לחופשי, אמרו לו, טוב, הרגשת. הבנו? אתה מביא אותנו כאילו ל... לא יודעים כלום בעצם, לא יודעים כלום. כל פעם שאנחנו... מי זה אותנו? כל פעם שאני בא לומר משהו שאני... ככה אני אצלי, אני חושב עכשיו. כל פעם שאני בא לומר, אני חושב, כן, אני יודע את זה.